שיר מורכב מאקורדים ומקצב. הקצב הכי נפוץ שאנחנו נתקלים בו הוא 4/4. תיבה אחת תהיה 4 פעמות. זאת אומרת, ספירה של פעם אחת. 1, 2, 3, 4. זה תיבה אחת, תיבת קצב אחת. בשיר האקורדים מתחלפים כל תיבה. לפעמים יש גם יותר מאקורד אחד שמופיע בתיבה. בואו ניתן דוגמה לפי השיר סלה. יכולים לראות בצ'ארט שרשום לכם תיבה ראשונה. A, 2, 3, 4, עובר ל-D, 2, 3, 4, חוזר ל-A, 2, 3, 4, ואז מופיעים לי שני אקורדים בתיבה הבא. רשום גם D וגם A באותה מסגרת תיבה. ואז אני אחלק אותם. D, 2 ו-A, 4. זאת אומרת שאם יש לי יותר מאקורד אחד בתיבה, אם יש לי שני אקורדים בתיבה, אני אחלק אותם חצי וחצי. והנה השיר.